48 שעות לפריימריז בקדימה, ליבני מאיימים עליי כמו במרכז הליכוד, מופז יהיה קרב צמוד. המאבק על רשות קדימה נכנס לישורת האחרונה לקראת הפריימריז ביום שלישי הקרוב. איתנו כאן באולפן דוקטור מינה צמח, שתעשה לנו ולכם קצת סדר בבלגן. אז מינה, קודם כל המון המון תודה שהסכמת לבוא ולהתארח אצלנו. ותרשי לנו גם ככה להחמיא לך על התוכנית שלך בערוץ הכנסת, זו הנאה צרופה. כן. אחלה תוכנית. מנתוני סקר שביצעתי עולה כי 75% דיווחו שהתוכנית שלי לא מעניינת אותם, 10% דיווחו שזה עוזר להם להירדם בצהריים, ו-15% תרקו לי את הטלפון בפנים. אוקיי, אוקיי, מינה, תודה גם על הסקר הזה שעשית, ואני חייב לשאול אותך, מה בעצם אומר הסקר שפורסם ביום שישי לבריאות, מה בעצם אומר הסקר שפורסם ביום שישי בידיעות אחרונות? מינה? מינה? אסף, תן לה איזה מרפא קטן. מינה? סליחה, זה פשוט צהריים. יש סקר מאוד מעניין שעשיתי לאחרונה שמנוחת צהריים. מינה, מינה, בואי בבקשה נתרכז רגע בפריימריז של מפלגת קדימה ובסקר שעשית. מי? בסקר שעשית למפלגת קדימה. איזה סקר? אף אחד לא אמר לי שעשיתי סקר על קדימה. מי אלה בכלל? מה זה? זה להקת רוק חדשה? יש שם איזה מתופפת מוכרת, לא? מינה, את לא איתנו, בואי רגע תתרכזי. פורסם סקר ביום שישי האחרון, מפלגת קדימה, הקרב בין ליבני ומופז. לסקר הזה התכוונתם. אוקיי, אז מסקר חדש שעשיתי על הסקר הקיים, ניתן לראות שהסקרים האלה שווים לתחת. זה ממש לא משנה אם הלוחם האיראני, אם הרי שמתגלגלת ינצח, או שמתופף את הפרועה, תגרוף את רוב הקולות. מינה, מה לא משנה? מינה, מה לא משנה? מה לא משנה? הרי לא סתם מפרסמים סקרים שלך, זה חמור מאוד מה שאת אומרת כאן. תראה, זה מסקר חדש שעשיתי ממש בדקות האחרונות. מינה, מינה, זה ממש יפה שאת מצליחה ככה לעשות סקרים תוך כדי התוכנית, אבל נודה לך מאוד אם תוכלי להתרכז במפלגת קדימה עכשיו. מינה, מינה, אנחנו בשידור חי, את לא יכולה להירדם כל הזמן. אני לא נרדמת, אני מחשבת. תראה, סקרים זה דבר שנוי במחלוקת. זה כמו אילן רבינוביץ' בתוכנית ריאליטי. זה כמו אורן זריף בתוכניות בוקר. זה משהו שקשה לקחת ברצינות. אז מה את בעצם אומרת פה, מינה? אני לא אומרת כלום. זה מה שהסקר אומר. ומה הוא אומר? שלא צריך להאמין לסקרים, אבל אם אתה מתעקש בשורה התחתונה, זה ממש לא חשוב מי ינצח בקדימה. עוד מנדט, פחות מנדט. ביבי הולך לקרוא להם את הצורה. טוב, תודה למין הצמח על הנתונים המדויקים האלה, בהחלט מדויקים, ואנחנו נתחיה בבחירות. תודה, תודה גם לכם. אתם נורא חמודים.